זה כיף. מה שלכם? טוב, רציתי לומר לכם תודה רבה שבאתם לחגוג לי יום הולדת. איזה כיף לי. כולכם הגעתם לכבודי, נכון? לא! מה זאת אומרת? רגע. אתה באת לכבודי? לא. ואת? לא. רגע, נראה לי שאני מתבלבלת. הייתי בטוחה שהיום יש לי יום הולדת וכולכם הגעתם לכבודי. אז זה לא לכבודי? לא. אז למי יש יום הולדת היום? לניה. אני לא שומעת. לניה, נכון. אז בואו נעשה כפיים לניה ובואו נקבל אותה. בואו לכפיים לניה. בואו לניה שלנו בטובה. מישהו יודע כמה נהיה היום? 7. מי אמר 7? מי הראשון שאמר? מי את בת 7? אז מגיע בפרס, נכון? כי הוא הראשון שאמר. טוב, מיה, אני הכנתי לכבודך את שיר היום הולדת. אני רוצה לשיר לך היום יום הולדת. אני מקווה שאני זוכרת את המילים. אתם רוצים לעזור לי? כן! קדימה. אבל אם אני אתבלבל, אתם תעזרו לי, תתקנו אותי. כי אני הרבה פעמים מתבלבלת. בגלל זה קוראים לי הטיטוש המבולבלת. ניה, את לא קמה מפה, אוקיי? בואי שבי. מי שהביא לך מתנה, נשים אותה שם. את לא קמה. טוב? זהו. אוקיי. אז אתם מוכנים לשיר איתי את שיר היום הולדת? אז כשנגיד 3-4, כולם יחד איתי, לכבוד ניה המתוקה שלנו. 3-4. נומי. רגע, מישהו פה צחק עליי? מי? כולם צחק? למה? זה לא שיר נכון. זה לא שיר יום הולדת? אז מה שרתי, ניה? שיר של מישהו יושב. נכון, את צודקת. אבל מה אני אמרתי לכם? שאני הטיטוש ואני מבולבלת? נכון. אבל תיתנו לי עוד צ'אנס אחד ואני אזכור את המילים. טוב, ניה? ננסה שוב? 3-4, כולם. השפה נקטה. רגע. מה, גם זה לא שיר יום הולדת? נכון. אבל אתם זוכרים שאני מבולבלת? נכון, אני מבולבלת. אז אני רוצה שאתם תרימו ידיים גבוה ותשירו לניה את שיר היום הולדת. כולם ביחד. קדימה. כולם. די, גבוה. ניה, כולם. ניה, אנחנו תחלצו למי שמוחד כפיים גבוה. שם בסוף, ניה, בסוף. קדימה. היום יום הולדת לניה. איפה הידיים? יחזור למישור בכפיים. אנחנו רוצים לעשות שמח לניה. כן, מי עושה כפיים? איזה יופי. תודה רבה שעזרתם לי לשיר את שיר יום הולדת. ניה, אני רוצה שתזמיני חבר וחברה שבואו לברך אותך. את מי את רוצה להזמין? את את ניה. ומי אני רוצה לברך? רק אתה? בואי. בוא.
מתוקי. בואי אליי כאן. איך קוראים לך? ישי. ישי. ניה, את מקשיבה לברכה? אז קדימה, בואו נשמע. שיהיה לך אושר. שיהיה לך אושר בבית! כן, בוא חמוד, בוא מתוקי. אתה רוצה צמיד? יאללה, קדימה. בואי. איך קוראים לך? אגניה. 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 בואו נשמע את הברכה. ניה, את מקשיבה? קדימה. שיהיה לך אושר וברכה בילדים. וואי, איזה ברכה, בואי מתוקה שלנו, בואי. מגיע לך, אין. ניה, את חוזרת לשבת. ועכשיו אני רוצה להזמין את אמא ואבא, בואי אליי בבקשה, לברך את הנסיכה שלכם. כן, הפתעתי אתכם, אבל מגיע ברכה מאמא ואבא, בבקשה. תראה, כפיים לאמא ואבא. כל הכבוד. אמא. אמא תברכי. תודה רבה לכולם, אני אוהבת אתכם כולם, תודה. איפה הכפיים לאמא? Mia, כאילו תודה במדרס. כל הכבוד. רגע, אבא, מגיע לך הפתעה, וגם לך אמא, תודה שברכתם את ניה. ועכשיו ילדים, אתם מוכנים לחגוג? בואו נראה כולם על הרגליים, כולם. ואנחנו משחקים, ניה גם את. כל ההפתעות שימו בצד. מתחילים את משחק הפסלים. כולם קופצים, כולם רוקדים. כשאני מפסיקה את המוזיקה, כולם הופכים להיות פסלים, נכון. אז מוזיקה, תמימה. בואו נראה אתם משללים. ודאי. כולם. איפה? מה קורה? איזה שמח. מזל טוב לניה. כן, עולה. פסלים. אף אחד לא זז. אף אחד לא מדבר. ניה, בואי רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. תראי, פסל, היא לא זזה. ניה, מה קורה? איזה יפה. אני יכולה להיות חברה שלך? לא, את לא רוצה. היא לא רוצה. בואו נמשיך להשתולל. ניה, אני על עכשיו. איפה ניה? ניה, זה משתלף לי בצד. כן, לא נראה כולם. מי משתולל? איזה שמח, מזל טוב ניה. פסולים. ועכשיו, ניה, אני רוצה שאת תבחרי מישהי ותנסי להצחיק אותה. בואי ננסה. בואי. אני מרשה לך. בואי. לא זז לי, לא רוצה לזוז הילדה. ניה, לא רוצה לבוא? רגע, איזה מעגל יפה. רגע. וואי, איזה כיף. היי, מה שלומכם? איך קוראים לך? מה, מישהו יכול לענות לי? איך קוראים לך? אף אחד לא לי. איזה יופי, ממש פסלים. שימי מוזיקה! איזה יופי! כולם! מה קורה? תמשיך!
רגע. אמא, מה קרה? הכל בסדר? מיה, אנחנו בסלים. מה את מדברת? טוב, ילדים, ועכשיו, אנחנו עוברים לריקוד הבא. ניה, בואי אליי, בואי. מותר לך, בואי. ניה עכשיו מלכת הריקודים. ניה, את עושה תנועות? כולם עושים אחריה מה שהיא עושה. תראי מה אני עושה ותעשי אחריי. מוכנה? אתם מוכנים? תני דברים. אמא, אני רוצה את העוגה עם הנרות. אמא, את העוגה עם הנרות. תביא לי את העוגה בבקשה. אני צריכה כיסא לעוגה. יש פה כיסא, אולי יש פה שולחן. העוגה עם הנרות. מי מכיר את שיר העוגה? זה החמוד. אז אני רוצה לשמוע סימן את שיר העוגה. שיר העוגה בבקשה. בואו נשמע אתכם שואלים את שיר העוגה. קדימה. עוגה, רוצים את העוגה. עוגה, רוצים את העוגה. עוגה, רוצים את העוגה. כל הכבוד. עוגה, רוצים את העוגה. קדימה. רוצים את העוגה. Thank you.
לך בלון